שלום, אנחנו עם עורך דין גיל נדל, מומחה לדיני סחר בינלאומיים ומיסים עקיפים. צהריים טובים. עוד טובים גם לך. אנחנו ממשיכים לעסוק באשראי דוקומנטרי, ועכשיו אנחנו הולכים בעצם למקומות ש... אולי למקום הראשון בעצם הוא פחות נורא, ואחרי זה נגיע לתחזיות הפחות חביבות. וכאן אני שואל בעצם מה בדיוק בודק הבנק. כשאני מגיע אליו עם מסמכים שמעידים על כך שהסחורה נשלחה, כלומר איפה לבנק כן יש אפשרות להתערב ולוודא שמה שאני הבטחתי לקונה זה באמת מה שאני שולח. אז ככה, קודם כל צריך להבין שאת מכתב האשראי הדוקומנטרי פותח הבנק לפי בקשת הקונה. זאת אומרת, הקונה מכתיב אילו מסמכים, איזה דוקומנטים צריכים ללוות את המשלוח. הקונה יכול לפרט, כלומר, כמובן שדברים בסיסיים, צריך שטר מטען, הקונה יכול להגיד שטר מטען של איזה חברת ספנות, נמל מוצא, נמל יעד, צריכים להיות כמובן החשבון ספק, הקונה של invoice, packing list, והקונה כמובן יכול לדרוש עוד דברים, למשל, תעודת אנליזה של מעבדה מסוימת, מכונה ליום כזה וכזה, תעודה של חברת השגחה, עוד כל מיני מסמכים שהקונה יכול לדרוש. זה בתחום המגרש של הקונה. הקונה יכתיב איזה מסמכים הוא רוצה. עכשיו, כאשר בהנחה... יש חברות שבאמת יכולים להיות ערבות לאיכות? כלומר, יש חברות או יש שירותים שאני נגיד יכול בתור קונה לבקש מהמוכר להשתמש בהן כדי שיבדו, למשל, כמו שמענו, למשל על הטלוויזיות שאין בהן חול, כלומר, או שזה בכלל משהו שהוא לא קיים. יש אפשרות להוסיף את הפרמטרים האלה לידי גוף שלישי? בוודאי, יש חברות, מה שנקרא בשפה המקצועית, חברות השגחה, חברות שזה תפקידם לבדוק. הן בודקות ובאמת רואות שמה שהכניסו למכולה זה טלוויזיות ולא זבל, שבודקות איכות, שיכולות לבדוק כל מיני פרמטרים, והן מוציאות דוח. עכשיו, הקונה יכול לבוא ולהגיד, אני מתנה תשלום האשראי הדוקומנטרי בכך שלפני הבנק יוצא דוח, יוצא דוח של אותה חברה, עם ציון, שהציון של החברה יהיה עבר או לא עבר. בהחלט כן. עכשיו, הבנק בא ובודק את המסמכים האלה. הוא בודק, ותפקידו, וכאן זה נקודה מאוד חשובה, תפקידו לראות אם יש התאמה בין המסמכים. אם, בוא נדבר גם כל כמובן על נושא הכמויות. אם הבנק רואה שיש אי התאמה כמותית בין מה שמופיע... בין המסמכים או בין הדרישות? הוא מחפש קוהרנטיות בין המסמכים שיש לו, או התאמה בין הדרישות של הקונה למסמכים עצמם? כלומר, עד כמה הבדיקה כאן היא מעמיקה? זאת שאלה טובה מאוד. קודם כל, הבדיקה היא, בואו נתחיל בכלל, הבדיקה היא מעמיקה. קודם כל, קוהרנטיות בין הדרישה של הקונה לבין המסמכים שמציג המוכר. אם הקונה כתב במכתב האשראי שזה יהיה שם 152 טלוויזיות, ובחשבונית של הספק מופיע 140 טלוויזיות, כבר המוכר, כבר הבנק יצביע לאי התאמה ויסרב לפרוע את מכתב האשראי, יסרב להעביר את הכסף למוכר. זה קודם כל. עכשיו, לפעמים האי התאמה הזאת צריך יותר לעמול עליה, למשל אם הקונה עכשיו 152 טלוויזיות, אבל בשטר המטען לא מופיע מספר 152 או 146, אלא מופיע X קרטונים, שבכל קרטון יש כך וכך, אז הבנק צריך לעשות את הבדיקה הזאת. הבנק צריך להשוות בין המסמכים, בהחלט. אם הבנק מוצא חוסר התאמה בין המסמכים לבין עצמם, זה בהחלט עילה טובה לבנק לבוא ולהגיד, יש פה בעיה של אי התאמה, אני לא ממשיך את התהליך הזה הלאה. לא ממשיך את התהליך הזה הלאה, משמעותו, בהקפאה זמנית, כסף לא עובר למוכר, סחורה לא עוברת, או לא סחורה, אלא מסמכי הסחורה, שטר המיטה שמקנה את זכות החזקה בסחורה, לא עובר לקונה. זה בעצם מה שקורה, ואז בא הבנק לקונה, ואומר לו, תשמע, יש פה אי התאמה, אתה מוכן לוותר עליה? אם אתה מוכן לוותר עליה, בוא תאשר לי איזה תחתום, ואני ממשיך את התהליך הלאה. אתה לא מוכן לוותר עליה, בבקשה, זה בסדר גמור, עד שהמוכר לא ירפא את האי התאמה הזאת, על העסקה הזאת לא מתקדמת הלאה. כך שזאת חובתו של הבנק, זה חשוב לומר, כלומר, יש באמת פרמטרים שמייחסים ניתנים, זה משהו שניתן להסתמך עליו באופן סביר, כלומר, זה לא באמת רק בדיקה פרוצדורלית של מסמכים, אלא יש כאן איזושהי שרשרת יחסית ארוכה ומהימנה של גורמים שבוחנים שאכן ככה דברים. זה לא איזשהו ככה משהו שאתה יכול לתמרן בקלות. נכון,
בהחלט, ואני אחדד את זה עוד יותר ואני אגיד בשורה תחתונה מאוד פשוטה, הוגשו תביעות, התקבלו תביעות גם בישראל וגם בחו"ל, על כנגד הבנק לפיצוי בגין רשלנות של הבנק בבדיקת המסמכים, זאת אומרת שהבנק העביר את הכסף למוכר, למרות שהייתה אי התאמה במסמכים, ונגרם נזק לקונה, במקרה הזה הקונה תבע את הבנק, הבנק הפותח את מכתב האשראי, וזכה בתביעה בגלל רשלנות של הבנק, אז כן, הוא כלי בהחלט יעיל ואפקטיבי. אוקיי, עכשיו ממש בקצרה, נאמר ויש באמת את החשד הזה שנעשתה כאן רשלנות, או למשל באמת אני מקבל, הזמנתי טלוויזיות ואני מקבל קופסאות של שואבי אבק או משהו שהוא, או טלוויזיות שהן שבורות למשל, או בצבעים שונים או בגדלים שונים, כלומר מה האפשרות שלי כן לבוא בטענות אל הבנק במידה ויש כזאת חוסר התאמה או למוכר, כלומר איפה הגבול הזה עובר? אלא הבנק אתה לא יכול לבוא בטענו, כי בדוקומנטים לא היה רשום טלוויזיות שבורות, או שום טלוויזיות תקינות. אז אלא הבנק אין לך, לא שם אתה תמצא את הפתרון. אלא מוכר, בוודאי שאתה יכול במסגרת עסקת היסוד. העסקה הבסיסית, הזמנת ממנו סחורה תקינה וקיבלת סחורה לא תקינה, אתה יכול לתבוע אותו תביעה רגילה על הפרת חוזה. השאלה היא האם אתה תצליח בינתיים לעכב את מימוש מכתב האשראי. זאת בעצם השאלה. ופה, אם כבר הכסף שולם לספק, אבוד, הסוסים ברחו מהמרובה, אתה לא תוכל לתפוס אותם. השאלה מה יקרה אם אתה מצליח לגלות את האי התאמה הזו, את לא יודע אי התאמה, את האי התאמה לא במסמכים, את האי התאמה בסחורה, לפני שהכסף עבר לקונה, למוכר, למשל כאשר היה כוסות של איזה אשראי. זאת אומרת, גם אחרי שהבנק אישר את העסקה, עדיין הוא צריך להעביר את הכסף לקונה, למוכר, רק לעוד נגיד שבועיים או חודש. ואז אתה הצלחת גם לקבל את הסחורה וגם לראות שהיא לא מתאימה. בכלל, אין בחוזה מכר יש אפשרות, למשל, אנחנו חייבים לסיים, אבל למשל לא לפנות לבית משפט, אלא הרי לבנק בסופו של דבר יש אינטרס לתת את הכסף הזה. הוא מעדיף לשמור את זה בעצמו. השאלה אם בחוזה מכר האלה יש אפשרות לסעיף שאומר שבמידה, ולמרות שהבנק אישר את הסחורה כהווייתה, והיא בסופו של דבר הגיעה שונה, לקונה יש זכות לבוא לבנק במידה והוא מוכיח באמת את הטענות שלו ולבקש ממנו לעכב את הדברים האלה מבלי לפנות להרכאות. כלומר, רק בשל זה שהסחורה הגיעה לשטח של הקונה, היא הייתה שונה מאשר הוסכם. אם מראש תלרוש סעיף כזה מהבנק, או נכתב אשראי, הוא יגיד לך, אלך תחפש בנק אחר. הבנתי. אוקיי, בסדר גמור. הנחת מוטעת. בסדר גמור, תודה רבה. ברצון.